האיראנים הצליחו לאחד את כל הזירות, הזירה האזתית ולבנונית וטימאן וסוריה ואיראן. ואנחנו חייבים לאמץ תוכנית אחת כוללת שתיתן מענה לאיום הזה, איום משולב, איום רב זירתי. אני חושב שצריך לעצור את כל ההברחות בתחנה הראשונה, וזאת איראן. 90% מההברחות בציר פילדלפי זה נשק איראני, זה ציוד איראני. Mm -hmm. העובדה שאנחנו כבר 11 חודש במלחמה, גם מלחמת יום הכיפורים לקחה 19 יום, ואנחנו עדיין לא הצלחנו לשחרר את כל החטופים והחטופות, אנחנו עדיין שם בבוץ הלבנוני, אנשים לא יודעים לקבל החלטות, לא יודעים לתפקד, בטח לא יודעים לתפקד בתנאי לחץ. ואנחנו רואים, אין ניהול. תראי, אי אפשר לנהל מלחמה כשראש הממשלה לא מדבר עם שר הביטחון, שר הביטחון לא מדבר עם שר לביטחון לאומי, <אח> ראש הממשלה אוסר בזמן מלחמה לראש מוסד וראש שב"כ להיפגש עם שר הביטחון. <אח> האיראנים מצהירים גם היום, גם בימים האחרונים, שהיעד מרכזי שלהם חיסול אישות הציונית. ברור שהם דוהרים לנשק גרעיני. אם יש לנו מספיק כוח להכריע את איראן, ולחסל תוכנית הגרעין. ואני אומר לך שכן.